אומר המדרש, בבריאת העולם, לכולם היה זוגות. כולם יש זוגות. ליום ראשון, אומר המדרש, גם אפילו לימים, ליום ראשון יש בן זוג את יום שני, לשלישי את רביעי, ולחמישי את שישי. אומרת לקדוש ברוך הוא, השבת, ריבונו של עולם, אני לבד. שבת, איפה הזוג שלי? אמר לקדוש ברוך הוא, תדאגי, הבן זוג שלך זה עם ישראל. שבת, מה אנחנו אומרים? בואי קלה, בואי קלה. איזה קלה? מי החתן? אתה. אני חתן? כן, חשבתי, אתה חתן. החתן והבן זוג האמיתי של הקלה שקוראים לה שבת, זה אתה. ומי שבא לקראת קלה, מתכונן לקראתה. אז הוא מבין במה הוא מתעסק. בואי הנה, זה קלה. חיכיתי לקלה הזאת 7 ימים, החתנים והקלות לא נפגשים שבוע. שבוע חיכית לשבת. לא ראית אותו שבוע. התגעגעת, חיכית, ציפית, עניין אותך. או שמה זה עוד יום? יש שישי, יש גם שבת. פריידי, סאטרדי, סאטרדי, שבת קודש. לא בלבולי מוח, אין לנו שמות אמריקאים. שבת. תדע לך שהשבת היא המתווך בינך לבין מי שאמר והיה עולם. שבת מלמדת עליך זכות אצל הקדוש ברוך הוא. תדע לך, יהודי נמצא חס ושלום בצרה, והוא שומר שבת כהלכתה, והוא מקפיד בשבילה. השבת הולכת ומתחננת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לו. תן לו רפואה. תושיע אותו מהצרה שלו. אנחנו לא מבינים, רבותיי, השבת בעצמה באה לקדוש ברוך הוא. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אם השבת לא זועקת עליך שאתה מחלל אותה, הרפואה שלך קרובה לבוא, בן אדם. בואו ונבין, רבותיי, מה אנחנו מתעסקים עם הדבר הגדול שבגדולים, עם הענק שבענקים. איי, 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 השבוע, אתמול מישהו, היום סיפר לי, אתמול סיפר לי, אני כוח לשמוע צרות. נמאס לי, אני לא רוצה לשמוע, זה עושה לי רע, זה עושה לי לא טוב. למה זה טוב? זה עושה מחלת נפש. אבא שרף את הבת שלו, בת 4. למה שרף אותה? אמרו שהוא אמר שהיא הייתה יותר מדי יפה. יש אנשים ששורפים את השבת כי היא יותר מדי יפה. היום הזה יותר מדי יפה, שורפים אותו. יום יפה כזה, יום אדיר. היום הגדול ביותר בשנה, יותר מכיפור, יותר משבועות, יותר מפסח. כמה אנשים מתכוננים לפסח? ספרו לי, עם כיפה ובלי כיפה, עם כיפה לב ועם ציפה לב. מה שאתה רוצה, כיפה של אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, ועד הכיפה שנראית כמו צלחת של יס. לא משנה מי. כולם מתעסקים עם פסח עד צאת הנשמה. יש נשים מגרדות את הקירות, מורידים את השליחתה, מורידים את הבלוק, רואים במלמטה יש איזה פירור. שזה אפילו לא חומרה, זה שטויות. מוציאים את הפלטות, מוציאים. מה לא מנקים לפסח? חילונים, דתיים, מי שאתה רוצה. הרב זה מותר, הרב זה אסור, הרב זה מותר, מה אתה אומר? אפשר לאכול את זה? אנחנו לא... בואי נה, גברת, מה עם שבת? אני לא דתייה. ובפסח יהיה דתייה? מה? איפה זה כתוב פסח? פסח כתוב בתורה ושבת בספר טלפונים? שאני אבין איפה זה כתוב, זה אותו ספר. מאיפה החלוקה הזאת לקחת את זה ואת זה לא? עכשיו הייתי בבית אבלים פה באור יהודה, דיברתי כאן על השבת. אז מישהו אומר לי, הרב, האישה הזאת רוצה לשאול אותך שאלה. אז הוא אומר לו, תשאל אתה, אני מתביישת. אמרתי, גברת, תשאלי. אז הוא אומר, תראה, לפי מה שדיברת, הבנתי שמי שלא שומר שבת, אז הוא פר, שהוא מחוק. אמרתי, לפי מה שאני אמרתי, מה שכתוב בהלכה, שולחן ערוך, גמרא, פוסקים, זוהר, הכל. כתוב שמי שמחלל שבת, הרי דינו כגוי לכל דבריו, יינו יין נסך. אתה יודע מה זה יינו יין נסך? אם הוא מוזג לך יין לכוס, אסור לך לשתות את היין הזה. זה יין נסך, כמו גוי שמזג. אתם קולטים כאילו איזה פחד. בהלכה כתוב עד כדי כך, אפילו אם הוא מזג לעצמו יין והוא שותה, הוא עושה עבירה, כי הוא שותה את היין נסך שהוא עשה. אם אתה מוזג לו יין, אתה נקרא כאילו מסייע ביד דוברי עבירה, מזגת לו יין והוא שותה, זה יין נסך. בואי נה, אתה אסור לשתות את היין שלך, אתה מבין? בואי נה, אתה גוי לפחות שותה את היין שלא מותר לו. אתה יותר גרוע. אתה שותה את היין שלך, אתה בבעיה. אל תשתה יין, אח שלי. תשמע לי, אם אתה לא מחלל שבת, אל תשתה יין, תעבור לבירה, נשמע. תעבור לקרצברג, אח שלי.
מה לי? צא מהיין. ארבע כוסות בליל הסדר, ארבע עבירות. אתם קולטים על מה לי? פחדים מי? בואי לה. אמרתי לה, גברת, זה לא אני. שחיטתו נבלה, יינו יין נסך. לא מצטרף למניין. לא נקרא. הבן אדם הזה נקרא גוי. אמרתי לה, אז אומרת לי, אז מה אני אבודה? אמרתי לך, לילה. קודם כל תרדי לכן יהודים אבודים. אין. וגם מה שאני מכיר היום, אין יהודים בחלל שבת, בגלל שהוא רוצה לחלל, הוא פשוט לא מבין מה זה שבת. אמרתי, וכשאת תדעי מה זה שבת, גם את תשמרי. אז מה, אני עבודה? אמרתי לה, לא. אז מה, אמרו לי את זה בשביל להיות עבודה? אמרתי לה, לא, תשמעי, אני אגיד לך. בא רופא ואמר למישהו, אתה חולה. אז מה, אמר לו שהוא עבוד? תפל בעצמך, תהיה בריא. אמרתי לה, גברת, תהי בריאה. תהיה לך רפואה שלמה ותשמרי את השבת. אמרתי לה, צריך להאמין בשם בשביל לשמור שבת. אני מאמינה, בקדוש, מאמינה אני. אמרתי, אז מה את לא שומרת שבת? אז היא אומרת לי, קשה. אמרתי, יפה, מה שאמרתי לך מהתחלה? קשה, את צודקת. למה קשה? כי את לא רגילה. כל דבר שלא רגילים קשה. תתרגלי, יהיה כאן. אמרתי לה, קשה להתחתן גם. מה, היית ציפור דרור, היית רווקה, פתאום הבא שלך ולך, לאן לא תולכת? למה היית אצל אמא שלך? למה קנית את זה? למה עשית ככה? לך הביתה! מה אתה? אני את האבא שלי. התחתנת? שמת לעצמך מנעול. מה? ולעלות מהבית פתאום לגן, זה לא שיבוד? לא נהיה קשה? ומגן בית ספר פתאום שיעורים, זה לא שיבוד? מכיתה א' כיתה ב' לא נהיה יותר קשה? כל שינוי בחיינו מהווה קושי. השאלה מה אני מרוויח? אורך עצמם, מקדמים אותך בעבודה, אבל תדע לך, הקידום הזה זה יהיה עבודה יותר קשה. קשה, משה, אח שלי. מה? איך זה ידבר? משה ידבר והאלוקים יעננו בכל. איזה רישרו שאני אשמע חודש הבא? של אדומים או כחולים? עברנו כבר לצבע הכחול, האדום כבר ירד מהמדף. אני רוצה כחולים מרשרשים. אבן הרישה, רש, רש, רש. אני רוצה רעש. יש! אני מוכן לעבוד, אח שלי. אם אנחנו נבין מה זה שבת, אז אנחנו באמת נצפה לה. אם אנחנו נבין מה זה שבת, אנחנו פשוט לא נחלל אותה, אנחנו נשמור עליה.